ושלום לחבר הכנסת אמיר אוחנה, שלום. שלום נחמה, שלום נפתלי, ושלום למאזינינו שבדרכים. שלום כן, אמיר, שלום. כן, מה שלומך? אתה ממש פופולרי, אה? נחמה שאלה מה שלומך, ואני אמרתי, אתה ממש פופולרי, אה? האמת שאצלנו בליכוד, כמו שאתם יודעים, מי שמחליט, אלה 120 אלף מתפקדים, ולא אדם אחד. ולכן, אני מקווה מאוד שהפופולריות תבוא לידי ביטוי בכמה שיותר קולות בקלפיות מחר. יש 105 עמדות בארץ, ואני מאוד מקווה לצאת כמה שיותר גבוה בכולן. כלומר, אוקיי, בוא לפני שאתה... ועוד 24 שעות, פחות או יותר. כלומר, מה שאתה בעצם אומר לנו, שמה שאומר ראש הממשלה זה סוג של קלם פאדי, אמר, אבל מי שקובע זה... לא, לא, זה מה שאמרת. אמרת, מי שמחליט זה רק המתפקדים. לא, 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 אני אגיד מה אמרתי ברשותך. אוקיי. אמרתי שמי שמחליט... לא, אני הייתי פה, הייתי בהכרה. אז אני אגיד מה אמרתי. אני מבין שזה רעיון, שלא נותנים למרואה להגיד. אופה, הנה, התקשורת אשמה. אוקיי. אמרתי ש120 אלף מתפקדים הם אלה שיחליטו. אני בוודאי לא מכחיש שיש משקל רב, ככל שישנה כזו רשימת מומלצים, כי אותה לא ראיתי. את הדיווח התקשורתי עליה כן ראיתי. אבל ככל שאני נמצא בין מומלציו של ראש הממשלה, אני חושב שיש לזה משקל. אבל להגיד לך שזה מה שעושה פריימריז, ממש לא רחוק מזה. אבל זה לא מזיק, בוא, אתה יודע. לא, זה לא מזיק, לא מכחיש, לא מזיק. אוקיי. אגב, אם אתה כבר רוצה לדעת, במקומות מסוימים זה גם יכול להזיק, משתי סיבות. סיבה אחת, לא כולם אוהבים לשמוע לנתניהו, וגם בתוך הליכוד, כמו שאתם יודעים. סיבה שנייה, שאנשים שומעים טוב. מה זאת אומרת? לא הבנתי את המשפט הקודם. כן, תסביר את זה. מה, זאת אומרת, אתם חושבים שבליכוד יש 100% תמיכה בלנתניהו? לצערי זה לא המצב, אין 100% תמיכה לנתניהו. מי אתה יודע שלא תומך בו? חוץ מהליכודניקים החדשים. מה, בהתמודדויות שנתניהו התמודד על רשות התנועה, הוא קיבל 100% מכולות המצביעים? אף אחד לא התמודד מולו הפעם. לא, אבל הוא נבחר כמו, אתה יודע, כמו צ'סקו. אז אין 100% תמיכה למידה ודיעתי לאף מנהיג, כולל המנהיגים שמכתירים את עצמם. אבל הסיבה השנייה היא שיש אנשים שאומרים, טוב, נתניהו תומך, ואז הוא חזק, אז אנחנו נעזור למישהו חלש, לא למישהו חזק. אז רגע, אני אומר עוד פעם, אני שמח, ככל שישנה כזו רשימה, אני שמח להיות בה וגאה להיות בה, אבל יש לה גם מחירים. לא, אבל אני כבר... מה המחיר? אמרתי כרגע, נחמה, למה אני צריך לחזור? לא, אבל אני כבר התבלבלתי ממה שאמרת, אז רגע, זה טוב? לטוב לך או רע לך שביבי איתו? אני חושב שבגדול כן, אני חושב שזה טוב. זה טוב. זה יותר טוב, כן. יש רשימת חיסול גם? לצד רשימת מומלצים? אני אמרתי שאני לא מכיר את רשימת המומלצים, אז אני גם לא מכיר את רשימת המחוסלים, אני רק שומע את הדיווחים עליהם. אבל שוב, אתה סותר את עצמך, כי אתה אומר, נחמד להיות ברשימת המומלצים. זה בטוח נחמד. כלומר, אתה מודע לכך שיש רשימת... תחזרי לתחילת הרעיון, ותשמעי שאמרתי, ככל שישנה רשימת... ככל שישנה, אבל ככל שישנה. אני לא יודע שאינה, אבל בוודאי שאם יש רשימת מומלצים, אני שמח להיות בה. במהלך הפריימריז אין קרבות חיסול בליכוד? אני חושב שרוב המועמדים ממוקדים בלדבר על עצמם ולנסות להסביר למה הם צריכים להיות בנבחרת הבאה. כך אני עושה. אני לא מדבר על מועמדים אחרים. לא תשמעי ממני לא מילה רעה וגם לא מילה טובה. אני חושב שיש מועמדים ראויים רבים, הרבה יותר ראויים מ-12, כן? בסך הכל ברשימה, מסמנים 12 שמות. אבל מאוד משתדלים לא לקחת עמדה ביריבויות אחרות. אתה מדבר על עצמך, זאת אומרת, ככה אני נוהג. מדבר על עצמי ומקווה שאני אספיק לקבל את אמונם של כמה שיותר מתפקדים. האם אתה תרשום מבין 12 השמות שאתה אמור לרשום בטופס? אחד מהם יהיה גדעון סער? ההצבעה היא חשבית, מאחורי פרגוד, וכמו שאמרתי לך, אף אחד לא מקשיב לנו, חבר הכנסת אמיר. אף אחד לא מקשיב לנו, גולה לנו. אני לא אומר במי אני מצביע, במי אני לא מצביע. אוקיי, אז אני רוצה, אז אני אשאל אותך אחרת, חבר הכנסת אוחנה. כן. אני מבין שזה נורא מעניין אתכם, זה מעניין את הציבור. לא, את הציבור. בדיוק. זה לא חכם, זה פשוט לא חכם. אז מה שעשה ראש הממשלה זה לא חכם שהוא התנפל על גדעון סער? אני מדבר איתך על עצמי, לא על מועמדים אחרים. לא, אני מדברת, לא חכם מבחינתך לומר אם אתה תומך או לא בגדעון סער. עשה בחוכמה ראש הממשלה שהודיע לא, ביקש לא לתמוך בגדעון סער, סוג של... ההבדל בין הסטטוס שלי לסטטוס של ראש הממשלה, אנחנו נקבל התחמקות. מעבר לזה שהוא ראש ממשלה ואני חבר כנסת, זה גם זה שהוא כרגע לא עומד לבחירות. אני עומד לבחירות, אני מועמד. אין לך ביקורת? אפילו, אתה יודע, דוד ביטן, דודי, כן, אמר, לא בסדר שהוא עשה מה שהוא עשה. האם לך יש את האומץ הציבורי לבוא ולהגיד,
לא בסדר מה שראש הממשלה עשה. אז זה שאחרים עשו לא הופך אותם למגדלור מוסרי שבדרכם בהכרח צריך ללכת. הבנתי, אני אמרתי את מה שיש לי להגיד בעניין הזה. אני אשאל אחרת. אם תשאל לבית על עצמי, אני אשמח. גם אם תשאל את זה אחרת, הוא לא יענה לך. לא, אבל חבר הכנסת אמיר אוחנה, מה דעתך על הרעיון שהוא העניק אתמול ראש הממשלה? כן, שמעתי אותך בתחילת... על רובו, לאו דווקא על הדברים ספציפיים. כן. רעיון זה שעומדים ושואלים שאלות נוקבות. נכון, אתה לא חושב כך אגב? אז אני אגיד, יש הרבה רעיונות, לא כולם, אני מודה, אבל הרבה רעיונות שרואים בהם מועמד אחד מהימין, ועוד שני מועמדים מהשמאל, ועוד שני מראיינים מהשמאל הקיצוני, פחות או יותר, כן. שכשהוא פותח את הפה, המועמד הזה מהימין, אז מיד מתנפלים עליו, סונטים בו, עולבים בו, זה רעיון? אז גם זה לא רעיון. אז אני חושב שהפלטפורמה הזו, שראש הממשלה אתמול פתח, ואני מניח שתשמש אותנו גם במהלך הבחירות, תאפשר לנו לבוא ולומר את הדברים, לבוא ולומר את ההישגים, להראות את... אבל זה לא רעיון, זה מין אירוח, הוא אירח את ראש הממשלה. רגע, תודה לי, שנייה. אוקיי. מאיפה זה רעיון? זה מהליכוד. נחמה, אתם שניים, אני אחד, אני לא יכול לסיים משפט. אוי, לא צריך להתבכיין לנו פה, אתה כי במקבל באמת. נחמה, מה אני מקבל? אני משפט לא מצליח לסיים, אתם קוטעים אותי כל רגע. אין שום בעיה, דבר. אתם יכולים לא להסכים איתי, דבר. אבל תנו להשלים את המשפט. חבר כנסת אוחנה, דבר. הפלטפורמה הזו תאפשר לנו לבוא ולהשיג את ההישגים של הכנסת והממשלה בפני הבוחרים שלנו, או בפני הבוחרים הפוטנציאליים שלנו, מבלי שתהיינה הפרעות, באופן שיהיה אפשר לסיים משפט, שיהיה אפשר לסיים רעיון, באופן מעמיק יותר. אני חושב שזו פלטפורמה נהדרת, ולא רק שהיא לא פגיעה בחופש הביטוי, כמו ששמעתי מהדמוקטטור הגדול אלדד יניב, היא מגשימה את חופש הביטוי, ואני בעד שיהיו כמה שיותר ערוצים כאלה, גם למפלגות מתחרות אגב. אוקיי, אז אולי זו פלטפורמה נהדרת, אבל אין לשם באמת מישהו ששואל שאלות בשביל כלל הציבור, שגם אם הן קשות או לא, זה אפשר להסכים, נכון? אוקיי, אז זה יפה, אז נכון. כן, אבל כששואלים אותך שאלות, אני לא יודעת אם הן נוקבות או לא, אולי לדעתך לא, אז אתה מסרב לענות עליהן. על חלק מהן, לא על כולם. יש שאלות שאני חושב שזה לא חכם ולא נכון לענות. אתה יודע, אם אני שואלת אותך מה שלומך, אז אתה עונה לי, זה נחמד, אבל אם אני שואלת אותך מה דעתך... אני עונה לך הרבה יותר מאשר מה שלומך. אמיר, חבר הכנסת אוחנה. ונחמה, זו לא פעם ראשונה שאת מראיינת אותי. אני יודעת, אני יודעת, אבל הפעם אתה איכשהו קיבלת אור של פוליטי, של דיפלומט. הוא יום לפני פריימריז, נחמה, נו. אתה... אגב, זה לא בגלל יום לפני פריימריז, גם אם היית שואל אותי לפני חודש, או לפני שנה, או לפני שנה, היית מקבל את התשובה. אני לא מאלה שנכנסים למריבות הפנימיות, מריבות שלא שייכות אליי, למה אני צריך להכניס את הראש הבריא למיטה החולה הזאת? אתה גם כן היית קורא לגנץ אוטיסט? לא. אתה חושב פה, אתה כן מוכן לומר איזה מילת ביקורת? כל אחד והסגנון שלו. אנחנו נסביר אולי למאזינים על במה מדובר. דודי אמסלם, יושב ראש הקואליציה, דיבר על גנץ באחד הרעיונות ואמר שהוא מתנהג כמו אוטיסט, או לפחות בנאום הראשון שלו הוא התנהג כמו אוטיסט. יאיר לפיד, יור יש עתיד, כמובן קפץ ואמר, אל תדבר ככה לבת שלי, כי מן המפורסמות שיש לו בת אוטיסטית, אוטיסטית במצב מאוד קשה. דודי אמסלם התנצל, לא, חייבים גם את זה לומר. אז יפה, אז אני שמח לשמוע שהוא התנצל, כי הביטוי הזה לא במקומו, את יודעת שזה גם לא הסגנון שלי, אבל כל אחד והסגנון שלו, בסוף את יודעת, אני לא יכול, אי אפשר להכתיב לאנשים מה להגיד, אבל הביטוי הזה הוא לא במקומו. אז אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרונה, שבכל אופן, אם לגבי גדעון סער, ראש הממשלה אמר בריאיון שלו לליכוד טיווי, ששניים, שלושה חברי כנסת פנו אליו ואמרו לו שגדעון סער אכן מנסה לעשות תרגיל. האם אתה אחד מאותם שניים, שלושה? לא. אתה לא אחד. מעניין מי הם. מעניין מי הם. טוב, אז אתה מתרוצץ בכל הארץ. איך זה הולך? זה כן, כמו שאמרת, באמת מצפון, הדרום, מזרח, מערב, אנחנו בכל הארץ, ומי שנזכר בפריימריז חודש לפני הוא בבעיה, אז עשינו את זה כל השנים, ואנחנו כמובן מחכים ליום הזה, לרגע הזה של מחר, כדי להביא למקסימום את ההישגים שהשגנו במהלך השנים, לידי ביטוי בקולות בקלפיות. איפה תהיה לדעתך, חבר הכנסת אמיר? איפה זה? אני, תשמע, באמת, כל תוצאה שהיא ב-20 הראשונים מרצה אותי. לא, בטוח אתה רוצה יותר מ-20, לא? לא, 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 אני אומר בשיא הרצינות. אם הוא אחד מה-20 הראשונים, הוא אחלה מיקום, הכל טוב. כן, אבל סיריה. לגמרי, חבר'ה, תבינו, ב-20 הראשונים מגיעים רק אנשים שהביאו למעלה מ-20 אלף קולות.
כן. להתחשב בכך שבפעם הקודמת היית באחד המחוזות, אז באמת אתה צריך לעבוד קשה. נכון, במחוז תל אביב. ועכשיו ראש הממשלה מריץ שם דוד שרן, שקצת מסובך ומעורבב עם פרשת הצוללות. גם על כך הייתי רוצה לשמוע את תגובתך, אבל נגמר לנו הזמן. אז בפעם הבאה נאחל לך גם בהצלחה. אמיר אוחנה, חבר הכנסת מהליכוד, תודה רבה, שיהיה בהצלחה בפריימריז.